מכונת כביסה סמסונג, אלף סלד מדגם WF-1700W5V החדשה בטכנולוגיית אקו בבל, טכנולוגיה פורצת גבולות אשר נותנת את תוצאות הכביסה הטובות ביותר ושומרת על איכות הבגדים. הכביסה מתבצעת בקצף סבון שנספק בבגדים פי 40 יותר מהר מאשר מים ומפרק את הלכלוך לעומק. תוכנית אקו דרם קלין מיוחדת לניקוי וחיטוי של דוד וטוף מכונת הכביסה ומסירה שאריות של סבון, מוך ועובש. תוכנית האקו דרם קלין של מכונת הכביסה מבצעת גם טיפול אנטי בקטריאלי לפנים המכונה, כל זה ללא שימוש בחומר ניקוי מכל סוג. מכונת כביסה סמסונג, הזמינו עכשיו באתר או התקשרו למרכז ההזמנות שלנו.